לפני כן. יגיד אדם, מי קורא, מה יקרא? אני זוכר שבאנו פעם ופנה לירושלים, אחרי ששת הימים, היינו ילדים. הגענו לשם, הרב הוציא מספרה, אמר צריך לעשות קריאה. כולם שם רוקדים ושמחים, אנחנו עושים קריאה. למה עושים קריאה? שלא תחשוב שהמגמה שלנו זה הכותל המערבי. אל תתבלבל. אל תחשוב שזה 2000 שנה חיכינו להיות בכותל המערבי. לא, לא, לא. הכותל המערבי זה שלב חשוב. אבל זה לא סוף הדרך. כדי שתבין שזה לא סוף הדרך, צריך קריאה. היום יש כאלה שרוצים שזה יהיה סוף הדרך. עזוב, אתה פה בכותל, נבנה לך אותו, נשפץ לך אותו, נטפח לך אותו, נעשה לך אותו בולבוניירה, העיקר תשכח מהר הבית. נשאיר את זה להם. הם למעלה, אתה למטה. נשקיע מיליונים שם, העיקר שיהיה הכי יפה בעולם, רק שתתרגל לחשוב שזה השיא. לא, זה לא השיא. אל תתבלבל. זה מקום יפה, מקום חשוב, מקום שהוא שורה בו שכינה, אנחנו צריכים לטפח אותו, הכל נכון. אבל תזכור, כל פעם שאתה מגיע, אם כל פעם שאתה מגיע לשם, אתה עושה קריאה, אז אתה מבין שזה לא סוף הדרך. אבל אם אתה אומר, הגענו לכותל, פטורים מקריאה, אתה אומר, אוקיי, אז הנה הגענו למנוחה והנחלה.